לעולם לא אשכח את אותו הבוקר. כשגיתי עוד הייתה בת שירות חסודה ויפה. זה היה בתחנה המרכזית באשדוד. הייתי בדרך לעוד שבוע בצבא, והיא חלפה על פניי עם תיק השירות הענק, וניחוח התז דגדג את הפי. ליבי עמד מלכת. הרגשתי שכל חיי לא נועדו אלא לאותו הרגע. השנייה הזאת תנצר בליבי לעד. מבטי... נו, על מי אתה עובד, אבי? כולם יודעים שאימא שלך שידכה ביניכם. היי, מוקה. לא מאמין ששוב סנג'רו אותי לטייל איתך. זוגיות. אתה לא מבין שזה שאני רוצה להתחתן עם גיטי לא אומר שאני רוצה להתחתן איתך? ברור שזה אומר שאתה רוצה להתחתן איתי. זאת אומרת, איך תוצא לגיטי נישואים בלעדיי? ואם כבר מדברים על נישואים, יש לי רעיון נפלא. תגיד, דיברת כבר עם הבנות, דיברת כבר עם הדר, נאווה, הדר, השום, ורד, צ'יקי, צפנת, בטוח כל הם רעיונות מעולים. הן בהודו! כולן! וואו. זה ממש מעולה. זה אומר שיהיה לך מלא מרחב מחיה. זאת אומרת, אחי, קח אותה לסרטבה, תעשה לה כתובות אש, קח אותה לים, תעשה לה פיקניק, תהיה גבר! מן, תצאו כבר לטבע, קדימה, קח אותה. צאו מהסלון, תשתו משהו אחר חוץ מתה. יאללה, קדימה, תפסיקו להיות זקנים. וואי, אתה לא מבין שהיא לא תסכים לצאת? אני אגיד לך מה. תשיר לשיר. צאי אל החלון, אני האיש אשר לך, את שיריי אני כתבתי לכבודך. ביום שאת תצאי, את ליבי תכבשי, לך פינה חמה אשמור בלב, רק שמור לי אליה. טוב, תפסיק לשיר. מוקה, אני יוצאת מהבית, רק תהיה בשקט כבר. וואו, אני טוב. אייל גולן קטן עליי. טוב, אחרי שאני מוציא אותה, מה אני אלבש? תראה אותי. מדהים. זה עושה להן את זה. אני עתודאי, זוכר? רופא שיניים. אין לי רובה או קסדה והדברים האלה. מה נעשה? אל תדאג. באמת? המדהים עליי. באמת? באמת. היי, אני שומעת את הקול של אבוש. אוי לא, הוא בטח ירצה להוציא אותי מהבית היום. אני אשחק את עצמי ישנה. ואולי אני אכניס את הטבע לתוך הבית. היי גיטוש. מה קורה? גיטי. שוב פעם ישנה, יאללה, תחליף את החלוק, היום אנחנו יוצאים. מותק, החלטתי שנעשה משהו קצת שונה היום. זה לא יעזור לך. קומי. זה לא יעבוד הפעם. מה? תראה איך נעים בתוך הבית. לא, הולכים. מה קרה לך, אבוש? מה נהיית לי כל כך קרבי? תראה את עצמך. גיטי, בלי משחקים. יצאנו. תראה, הכנסתי טבע לתוך הבית, ואנחנו לא צריכים לצאת כדי שנהנה ביחד. חוץ מזה, אני כל כך עייפה. לא הפעם. יצאנו. רגע, מה אתה עושה אבל? מה נכנסה בך רוח שטות ביטות? ומה עם הסלון שאנחנו כל כך אוהבים לשבת בו? והתה שאנחנו אוהבים לשתות? וסרטים? ומה זה? טוב, שכנעת אותי. באמת? לא. אבי, מותק, מה? אבל יש לי עבודה סוציאלית, ומבחנים, ומלגה, ומה עם מוקה? מי ייקח אותו? היי, גיטי. כן, מותק. חשבתי על זה, ואולי הגיע הזמן, את יודעת, את ואני, בית, משפחה, כלב. למה את לא אוכלת נשמה? זה גלת. אני מסכימה. חבר'ה, מזל טוב. אפשר להספיק חופה לפני שקיעה. Come on, y'all! Then I saw her face.